כלל באתי להגיד כלום, כי שמתי לעשר שניות, פשוט היה לי בועה ענקית בפה, וישר פתרתי במצלמה, וישר כאילו הגעתי בחלק שתיים, אבל ישר כאילו פתרתי במצלמה וצילמתי את זה. לא שמתי לב כמה זמן, פשוט גללתי לתומני ביוטיוב, ובום, כאילו נמאסתי בפה ובום. אבל כאילו, אני לא מתרגשת ממנו, הוא יהיה קצת טיפה יותר גדולה, אבל כאילו, אותה הצלחתי להחזיק. טוב, ביי חברים, ותודה שעקבתם לחלק שלכם.